מתיישבים, מעמידים את כף הרגל. אז מהי עמדת המוצא? תראו, זה חשוב. אני מנסה לשבת לפי היכולת עם שני השכנים על הרצפה. לא כל אחד יכול. אוקיי? עכשיו, הרגל העומדת, כף הרגל עומדת, רואים קרוב לצד החיצוני של הברך. כף הרגל צריכה לדרוך בשלמותה על הרצפה. לא דברים כאלה. אתם רואים? זה נשאר השגיאה. אוקיי? היא דורכת בשלמותה על הרצפה, והגב הוא זקוף. אוקיי? עכשיו, יש הרבה דרכים להיכנס למציאה, אבל תסתכלו. דרך אחת שאני מאוד אוהב, לכן אני עושה אותה הרבה, זה לנשום פנימה, להחזיק את הישבן על הרצפה, ולסובב את הגב העליון. זה דרך אחת, אוקיי? דרך שנייה, קצת יותר, נגיד, לא רוצה להגיד אגרסיבית, אבל קצת, מחזיקים את הברך, רואים? דוחפים את הברך לפה, מעבירים את היד לפה, ומגיעים למציאנדרה. יש גם דרך שמאוד אוהבים אותה בשיוולנדה, זה נגיד לנשום פנימה, למתוח למעלה ולהוריד. זה, אפשר להגיע בהרבה דרכים, העיקר להבין מאיפה אני יוצא ולאן אני רוצה להגיע, אוקיי? אז זה מבחינת הכניסה לאסנה. מבחינת ההימצאות באסנה עצמה, זה כמובן לפי היכולת, אוקיי? מצב התחלתי זה פשוט להיות כאן. זה מצב התחלתי של בן אדם. עכשיו, אם הוא כבר יותר גמיש, אז הוא מנסה לתפוס את הקרסול ולחבק את ה... שהיד תגיע למפרק הירך, אוקיי? והמבט מעבר לכתף. מבחינת הנשימה. נשימה אחת זה נשימות. זה ורסיות. יש, אני אתחיל פה עם ורסיות. אני אראה לכם גם כמה ורסיות. אני אראה לכם ורסיות קלות שאפשר לתת לאנשים שהם מתחילים, זה מה שחשוב לי, אבל הוורסיות האלה אפשר עם מבט קדימה, יש המון ואפשר להיות ככה, אבל אם אני אתחיל עם זה, זה יהיה אינסוף. ברגע שתבינו את העקרונות, יש לכם רשות ממני להסתכל בספרים ולקחת משם דברים. אם מבינים את העקרון, זה כבר לא משנה מאיפה אתה משליך את הדברים. עכשיו, מבחינת הנשימה, נשימה אחת זה נשימת בטן, ונשימה אחת, אני לא בטוח שעשינו פה, זה נשום נשימות יוגיות ריאות. זה דבר מדהים, כי הריאות הן במצב של לחץ. ואז כשאני נושם נשימת יוגי מלאה, זה מכריח את, את כל השרירים של בית החזה לעבוד מאוד מאוד חזק, כי הם בעצם צריכים להיפתח כנגד הסגירה של הגוף. מבחינת הריכוז, הוא יכול להיות בדרך כלל בעמוד השדרה. ההמלצה בעמוד השדרה, אפשר גם להתרכז בטריפוד, בין הגבות. אוקיי? מבחינת היציאה מהאסנה, היציאה עצמה זה לא כל משנה חצי, אבל מה שחשוב, אחרי שנמצאים, וזה בכלל, זה עיקרון שתמיד טוב להזכיר אותו באסנות, היציאה איתי תמיד, יוצאים מהאסנה, נותנים טיפה, אתם יודעים, טיפה תנועת קונטרה לצד השני, ואחר כך חוזרים. בישיבת הקווים, ועוברים לצד שני. אוקיי, מבחינת הווריאציות קלות. אני אראה לכם שלוש וריאציות. יש עשר, יש יותר מעשר, אבל שלוש קלות, אם מבינים כבר, וריאציה אחת זה זאת, וריאציה שנייה זאת, ומי שאהב לעשות את זה יסודי, אני חושב שם הרבה מבוגרים את זה, אוקיי? וריאציה שלישית זה עם רגל אחת. אוקיי? מעבר לזה, יש עוד המון וריאציות של מציאנדרה, נגיד, אפשר גם בישיבת סזר, רואים? לפתל את הגוף. אוקיי? נשים בהיריון עושות את זה, אני מקווה שאני מבין. זה בישיבה מזרחית, נכון? או מזרחית, או סזר. זה הרעיון של ה... סזר ככה? סזר זה יפנית, זה ואג'אז. בסדר?